הגוטבוך, איס פרזניק אום חנוכה, מפסי פוסט לישבת, טול קשטוס, דלילי אבדלייז, אג'גלי טרטיס, סוויצה חנוכה, אי מי יחד שוסרזו זדבת ופרוס, הברטית תיבני מניה. חנוכה סמי דליני פרזניק וגדו, פרזניק פסח סיים דני, וסמי דין פסח את הטול קו דיאספרה. פרזניק סוכות סיים דני. פתאום את אורשא פרזניק שמיני, עצרת היא שמחת רואה את הדרוגי, פרזניקי. פרזניק שבועות דבדניה. פרזניק חנוכה, וושם דניה. פתשימון תקוי בליניה. נברניקה ופסג עברית, אשתו זה בפרוס. מי נשליק כופשין מסלה. כתובתם חבטילה, מסלה נעדין, דניקוי, מסלה גרלה, וושם דניה, פאתמו. וושם דניה חנוכה. תק תוצ'נה, נספסים. נפר וי דין, בלעד הסתת שנקלית שטפה מסלה. ‫כל תשודה פריז אשלה פרוידין. ‫פרוידין גרלה מנור רב חרם פורם, ‫אברם כחזקוני פרירוד, ‫אני קקע את תשודני פריז אשלה. ‫סלדו שאי די נידל, ‫שאי סלדו שאי סיימפ דניה, ‫תגדה רוז'ה בלעד תשודה. ‫פלוצ'ה עצה שודס כובשין אמס, ‫לדלילס קולקה, סיימפ דניה. ‫בתשימות תגדה מפרזניה ועם חנוכה, ווסים סיימפ דניה. ‫נעשה ממתיל הייתה עוד שין, עוד שין, דה אבניה, ‫וה ‫את הדבא פרוס הוא פמנה את מנוז'סט פייסנשך מודרצו. ‫מנכון, אישו סימסות שתירי גודא תמון נזד, ‫רבי מנחם המאירי, ‫איזווסני מודרץ כתורי ז'ילי פרנסי, ‫נפיסל קמינטרי נווי סטלמון, ‫זוויצה המאירי, ‫הוא פמנה את הדבא פרוס. ‫גברי סקימיר, את האיזווסן כגו פרוס ‫כתורי זדיות בית יוסף. ‫רבי יוסף קארו כתורי נפיסל שולחן ערוך, ‫ז'יל פיצות לד נזד וגור הצפתית, ‫עמ очень известный вопрос, и, по-моему, это вопрос, который о нем писали самое большое количество ответов. Например, есть ответ в том, что первый день, правда, чудо с ковшином масла длилось длило 7 дней, но первый день мы отмечаем в качестве благодарности за чудо, которое было в победе на войну. Это одно мнение. И еще мнение, что первый день мы отмечаем в качестве благодарности за чудо, что нашли кувшин масла, который было опечатан, печат главного священника. И так много других другие ответы. Я хочу делиться с вами особый ответ, который написал Лубавичский Ребе. Ребе Реб возвращает нас много лет назад, когда было первое обращение Всевышнего к Моише Рабейну, чтобы он стал спасателем еврейского народа из египетского рабства. ‫בומלתי <מח> כגדה את הבלה, ‫תור הנם רסקה זווית, ‫קניגה שמות, גלבה שמות, ‫מוישה <מח> ביל נפוסטניה, ‫בוזלם מדיאנום, <מח> בלפסטו חום, ‫אבדרוגו נבידיל אודיויטל נאי קרטינה. ‫כוסט גרית, אינס גריית. ‫מוישה רבינו פסמטרילת, ‫אודיויטל נאי קרטינה, ‫אספרסיל אסור הנא ואראה, ‫מדוע לא יבער הסנה? ‫יא פדאידוי, פסמטריו, ‫פדשימו כוסט, אינס גריית. אב דרוגו נוסלי של גולו, סבישנא לא כתורי עמו גברית, מוישה רבינו, סנימאי תווי אובוב, תסתאי שנס ותומסתא. איתם נפון אתו יודי ויטיל נאי קרטינה. מוישה רבינו וידיל אתי צ'ודה, קוסט כתורתק, סגריית עוד שם ביסטרה, אונג'סוכוי, אי כוסט גרית איניה סגריית, נפון אתו יקרטינה. סבישנאי הברשה יצאי, מוישה רבינו, ‫היא נא פרבלייה תיבו וגיפת ‫ספסת איברייסקה ונרודה ‫או תגיפת סקוי רפסטוו. ‫אתא סקראת איברייסקה ונרודה. ‫איברייסקה נרוד גרית פיתאיית, ‫סא נא זז'גאית, ‫נא מי ניקרא גדניאס גריים. ‫היא הייתה תושטו בי להב חנוכה. ‫צ'ודא נאצ'לאס סרזוף פר ויידין. ‫פתשימו מסלה גריל ווסים דניהי. ‫אספר וימינות. ‫גרית ‫אין יסגרעיית. ‫פה זקוני פרירודה, ‫הגון און סיידיית, ‫תושתו דיוטי בוז'ית, ‫און סיידיית בנזין, נפט, סלארקה, ‫אי מסלה. ‫כגדה גרית הגון און סקושיית, ‫פסיה מסלה כתורי דיוטי מופו ‫עד שאתה באון גרל. ‫נותגדה בלעד שודה, גרית הגון, ‫אי דין ספני ויש כתור און דילל. ‫און רספס פרניאל סווית, ‫און רספס פרניאל טיפלה, ‫לא און ניה גריל. ‫און ניה גריל, ‫און ניה גריל מסלן ניה סגרילה. ‫פלוצ'יית שתות שוד הנד שלס ‫איספר ואיסקונדה. ‫סרזו כקדה כהנים מבטות ורמי אפרם ‫זזז'גלי סווייצ'י נא מנורה, ‫איספר ואיסקונדה כתורן ‫כקדנת שלי גרית סווייצ'י, ‫אני ניה סגרלי. ‫לבעוד פעטמות שוד הנד שלס כקדה, ‫סמם פר ודין, ‫היפארת המונסיס, ‫ווסים דניה חנוכה, ‫ווסים דניה צ'ודס. ‫ווסים דניה תקאיה צ'ודה כתורי פמיניאלה, ‫ווספסיה פרירודה כתורי יסטווה גון. ‫הגון כתורי גרית אינס גרעיית. ‫שתויית האוצ'ית נס. ‫מסמוטרים, ‫אפת שום זסלוז'ילי, חשמונאים, תגדה. ‫זאתה קוראי ודיביטל נה צ'ודה נצליה וווסים דניה. чудо, которое держится постоянно. Вы знаете, чудес бывает разные. Есть чудо, одноразовое чудо. Было чудо, Бог сделал то, что хотел делать, и закончилось чудо, и все вернулись к обычной, нормальной жизни в рамках закона природы. А тут это очень длинное чудо. Целые восемь дней держится это чудо. В чем они заслужили? Нам надо помнить, ‫שתו אני ויבא לי פרוטיב גרקב, צלי דסית לד. ‫מושטסי בי הפריט סתיווית. ‫דסית לד ויינה ותכיכתי ז'ולכוסלווי. ‫איתם בו לישת פריט שינה ויינה ‫בלעז'קק מזניים דוכו בניה. אני וייבא לי רדי אידאיו. אני ניב וייבא לי רדי קומפורט, ‫לרדי טריטוריה. אני וייבא לי רדי סחרנניה תורה. ‫ייצל לי דסית דניה אני ‫אני את רדי אתווה. Увидел Бог их преданности, бесконечная преданности. Они 10 лет подряд находятся в состоянии полной преданности к Всевышнему и готовы жертвовать жизнь ради сохранения Тора? Сказал Бог, вот они, они заслуживают. Такая удивительное чудо, которое будет длиться все время подряд. Не одноразовое чудо, чудо, которое будет длиться все время. Друзья мои, хотите пример? Как мы можем жить так и заслужить такое чудо? Простой пример. Мы все знаем, прийти в синагогу раз в году в Йом-Кипур легко. Даже три раза в году на праздники тоже легко. Но ходить в синагогу каждый шаббат – это сложнее. Ходить в синагогу каждый день – сложнее. Накладывать филин каждый утром – не так просто. Когда я нахожусь в синагоге, конечно, я одену тфилин. Но каждый утром не, выход, не выходя из дома без тфилин, нелегко. Зажигать шаббатные свечи, когда я нахожусь в синагоге, я в гостях. Или перед пасхальный сейдер. Все это делается с удовольствием. Но постоянно, каждый пятница, без никакой прерыва, во время наступления шаббат, зажечь шаббатные свечи, это нелегко. Там надо Постоянная преданность. Но если мы постоянно преданы Богу, Он постоянно преданный нам. И это их чудо, которое Он делает нашей предки, Он будет делать нам и гораздо больше в те дни и в наше время. Шавуату.